של סלומון, ראש התנועה נאמני הר הבית. אני רציתי, ראש הממשלה יצחק שמיר עומד לקיים שיחות עם ערבים על ארץ ישראל. חשוב שהרבי יאמר לממשלה ולעם ישראל שאסור לדבר עם ערבים על ארץ ישראל ואסור לתת שטחים מארץ ישראל לאויב. הבטיחו לי בוועד הקיים ההבטחה שמכל השיחות תהיה מכל עניינים של ויתור על שטחים. זהו רק בשביל להוציא ידי רבי שלימו שארץ ישראל אין מעוניינת כלל על שלום. איזה אומר שהם צודקים בזה, אבל זו איתנו שקושי להשיב עליה. ובפרט בצריך קרם ישראל. דבר אחרון, רבי, כל עם ישראל מחכה שהרבי, כל החסידים העיקריים של חב"ד יבואו לארץ ישראל, וזאת תהיה שנת גאולה אמיתית ושלמה. הדבר האחרון זה אומרים שגיעתי לארץ ישראל, אלא הדבר הראשון שיהיה שיום המשיח צדקנו, וזה יהיה גם היום האחרון של הגלות. אמן.